יגידו לכם בדיוק את השעת השכמה ואת כל הדברים שצריכים להגיד לכם. יש לנו 4 מובילים שהם התחלקו למוביל ונווט, ומוביל ונווט, שמוביל אחד זה איציק, מוביל שני זה שייקה, מוביל שלישי זה צביקה. צביקה? לא, מוביל. יש לנו עוד אחד עוד צביקה. הנה הוא. אוקיי? אנחנו נתחיל. איזה רכבים? תגיד לי כולם איזה רכבים. כאן פה, כולם מקבלו. שנייה, יש לנו גם את יריב. איפשהו שם יושב. בגדול, כרגיל, שיחת נהגים אנחנו לא נעשה היום בבוקר, איציק רוצה לעשות אותה עכשיו, אז אנחנו ניתן להגיד לכם כמה דברים. בכל מקרה, אנחנו עוד פעם רוצים להסביר לכולכם. הקטע של הקבוצה שלנו זה קודם כל בטיחות קודמת לכל. אף אחד לא עושה שטויות, אף אחד לא משתולל. אנחנו הפעם נהיה קצת יותר קשוחים מפעם קודמת. פעם קודמת עושים שטויות, השתוללנו, היו נפגעים. הפעם בן אדם שיעשה שטויות, אנחנו בלי בושה, או אני או איציק או שי, כל אחד מובילים, פשוט ניגש לאותו בן אדם ויגיד לו, אדוני, אנחנו מאוד מצטערים כרגע, נסתיים מבחינתך הטיולים בקבוצה שלנו. אנחנו לא מחפשים להגיע הביתה עם טיולים, לא מחפשים להתפנות, לא מחפשים כלום, רוצים להתחיל את הטיול בשלום ולסיים אותו בשלום. אז טיול בנפרד, וסך בטיול בנפרד, תכף איציק יסביר לכם את הכללי בטיחות, אם יהיה לי משהו להוסיף אחר כך אני אוסיף. בכל מקרה, מה שאיציק אומר, או שייקה או אני, זה סופי, לא מתווכחים. למי שיש בעיות שיבוא אלינו אחר כך בצד יסביר לנו. מה שאנחנו אומרים כרגע זה מה שאמור להיות מבחינת הבטיחות. אנחנו לא רס"רים ואנחנו לא מפקדים, אנחנו סך הכל רוצים להגיע ולצאת בשלום. אז בבקשה. Must be the reason why I'm free in my trap soul. Must be the reason why I'm king of my castle. Must be a reason why I'm making examples of you. Must be the reason why I'm king of my castle. Must be the reason why I'm free in my trap soul. Must be the reason why I'm king of my castle. Must be a reason why I'm making examples of you, of you, of you, of you, of you, of you. אני מדבר על אבא כמה בשבילו, הוא היה פשוט כיוון מהילד, הוא לא נתן גז לעלות את זה. תשלב נעילה ותשלב גם זה. תשלב הרמבה ונעילה ותעלה. סתם בכלל הוא החלטתי, אפילו שלכם עוד.
עם האמברקס אולי. אוטו היה נעול. תן. עזר לך האמברקס? הנה, עזר לו האמברקס. שלם כל אירוע. הוא משלם ואני אביא לך את זה, מה זה משנה? איכות שלו פי 3 משלך. איך עכשיו עד שתעביר לי עד שזה? המחשב שלי פה, אל תגיד לי איך זה. אני מחשב לך. איציק! יאללה, בוא נמשיך הלאה. רגע.